שבת שלום, פרשת ראה, אחים ואחיות יקרים, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה שלא תשמעו, וקללה אם לא תשמעו. שימו לב למשהו נפלא שאני פעם, שאני כל שנה אומר אותו בשיעורים, אני אומר לכם דבר נפלא, משהו פלא שבפרשיות הללו, מעכשיו, מפרשת ראה, עד ראש השנה, עד אתם ניצבים, התורה פתאום משנה פאזה. משהו פלא. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום. אתה מתחיל בלשון יחיד, מסיים בלשון רבים. תגיד, ראה אנוכי נותן לפניך, או ראו נותן, מה זה ראה? זה פרשת ראה. אחר כך, יש לנו ראה, שופטים ושוטרים תיתן לך. מה לך? שופטים ושוטרים תיתנו לכם. למה פתאום אתה מדברת בלשון יחיד? אחר כך, כי תצא, למה לא כי תצאו? אחר כך כי תבואו, למה לא כי תבואו? כל התורה לא מדובר ככה. פתאום בפרשת ניצבים, אתם ניצבים, הם כולכם, מה כתוב פה? אלא באמת רבותיי, כאן באה התורה להגיד לנו, כל השנה אתה צודק, יש עבודת הכלל, מה שנקרא, בחסידות, אבל יש עבודת הפרט, חודש אלול, זה הכל מתייחס לכל אחד ואחד, תסתכל על עצמך. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. תעבוד ותדע שעכשיו השם מסתכל רק עליך. אחר כך, שופטים ושוטרים תיתן לך, תשפוט את עצמך, תבדוק את עצמך. אחר כך כי תצא, תצא בעצמך למלחמה, תבין, ואחר כך כי תבוא, ואחר כך בסוף, אחרי כל העבודה, אתם ניצבים היום כולכם, הנה הגיע ראש שנה, כל אחד בא, זה בא בקדו, זה בא בחביתו, זה בא בקורתו. כל אחד בא עם מה שהביא. וזה צריכים לעמול, וזה צריכים להשקיע, ולדעת שהאים האלה, רבותיי, זה האים שמי שמנצל אותם אשר ואשר חלקו. הוא יכול לקצור מה שאנשים במשך שנה שלמה לא קצרו, לקצור בימים הללו של חודש שלו. לכן, כל אחד יתפוס את עצמו לידיים, בין איש ובין אישה, בין קטן, בין גדול, בין זקן, לא משנה מי. אתה חי, כל אשר נשמת רוח חיים באפיו. זכה לגאולה שלמה, להצלחה מרובה ונפלאה בימים הללו, אמן כן יהי רצון, שבת שלום וברכה.